שלום, שמי עדה, אחות מוסמכת, עבודת הליכה מרובה. השתתפתי גם בטיולים למטיבי לכת. באחד הטיולים הופיע כאב בעקב שמאל, שהובחן מאוחר יותר כדורבן. אחרי 3 חודשים, גם בימין. עברתי טיפולים שונים, מדרסים, נעליים חדשות שעשיתי בכפר סבא, טיפולים בגלי הלם, פיזיותרפיה, נעליים מיוחדות, שיטת טיפול של PRP ודיקור סיני, גם לייזר. תוך כדי שנה עברו הכאבים ברגל שמאל, אך בימין לא. הגעתי לברק אורתופדיה שבנה לי מדרסים לפי שיטתו המיוחדת, בנוסף לנעליים שהמליץ לי. כבר מהרגע הראשון הכאב הוא קל. כיום ברגל שמאל אין יותר כאב בכלל, ובימין יש שיפור של 90% בכאב. חזרתי לתפקוד מלא. יפה.